מאז שאני ילד, סיפורים שמעתי ללא הפסקה ותמיד דמיינתי את הסיפורים לתמונות וזאת הייתה הזדמנות טובה לראות בדיוק. אנחנו שמענו המון סיפורים, אולי בניגוד להרבה שמספרים שלא סיפרו להם כלום, הורים, אנחנו תמיד כן שמענו סיפורים, גם על התקופה שלפני המלחמה וגם על התקופה של המלחמה. אותנו עניין מאוד להגיע ולראות את הדברים שעד אז היו בשבילנו רק סיפורים, שהייתה הרגשה גם של האבא, זה בעצם איזה מסה של סיפורים, אבל לא היה אף פעם, לא הרגשנו, או אני לפחות לא הרגשתי שיש איזשהו חיבור רגשי עמוק לעניין. השינוי הכי קיצוני וגדול היה כשהגענו ממש לעיירה. בפתח של העיירה, אבא פתאום התחבר בצורה ככה חזקה מאוד פתאום לכל הנושא. היה נראה שהוא ככה מתמוטט, הוא פרץ בבכי. וכמובן שדבר כזה עושה המון. זאתי כניסה לגולגור, איפה שאני נולדתי. פה הושמדה כל המשפחה שלי. נובמבר העשירי 1996, האלו שמואל פלג, לשעבר ויינסקי, בקיבוץ משאבי שדה במדינת ישראל. בית הולדתי היו לי שני שמות, שמואל, אהרון. תאריך הלידה שלך? 1931, 7 למרץ. שם אבי היה מוקה, ככה קראו לו ביידיש. שם האמא טובה. היינו 6 ילדים, 5 בנות ואני בן יחיד הייתי. מלצ'ה זה הבכורה, אתל, פייגה, אני, שמואל, היינו תאומים. רייזל ורבקה. זאת עיירה קטנה, שמה גולוגורה בפולנית, באוקראינית זה אזור אוקראינה עכשיו, הולו הורה. זה היה נראה כמו מקום שהוא מעבר להרי החושך, לא איזשהו מקום מציאותי, אלא מקום שאי אפשר אף פעם יהיה להגיע אליו. נפלה ברית המועצות והדברים התאפשרו, היה לי די ברור שאנחנו נגיע לשם. והיה חשוב באמת לראות מאיפה אבא הגיע. באוקטובר שנה שעברה חזרתי לעיירה. זה הרבה בזכות הבנים שלי. הם כל הזמן התחקו אחרי השורשים. וזה היה להם חשוב, וזה גם לי היה חשוב מאוד, להראות שאני לא נפלתי מהירח, שאני בכל זאת נולדתי באיזשהו מקום, שהייתה לי משפחה חמה. אז באמת אני כבר הסכמתי לנסוע, ובסוף התחרטתי. אבל הבן שלי העמיד אותי לפני עובדה, אמר, אבא לא יעזור לך כלום, אני הזמנתי כרטיסים, ב-11 לחודש אנחנו טסים. Auf dem Weg steht der Bäum, steht eingebeugt. Alle Vögel von dem Bäum sehnen sich zerflogen. 3 kein Misrach, 3 kein Meirev und der Rest kein Dorn. Und dem Bäum gelost allein, Hefker von Sturm. אבא שלי עסק בהרבה מקצועות. היו לו אדמות, היו לו גם יערות. אני לא יודע אם זה היערות היו פרטיות או שהוא החכיר את היערות. הייתה לו חווה של פרות. היה לו מפעל לבנים שרופות. אגם גדול שבו הוא גידל דגים. על יד האגם היו 2 תחנות קמח וגם מנסרות. ואמא ירשה מפעל לאיבוד אורות מההורים שלה, והיא המשיכה במקצוע הזה, והיא בעצם ניהלה את המפעל הזה. המצב שלנו היה יוצא מן הכלל. היינו הכי
הכי עשירים בכל האזור. אבא שלי גם היה ראש הקהילה. זכור לי אפילו עד היום עוד כל מיני ככה, שזה חדר לי לראש, הייתי הולך עם אבא שלי כל שבת לבית הכנסת. ואבא שלי היה די מכובד בעיירה, אז היה לו מקום קרוב מאוד לספרי התורה. והאימא שלי, הייתי רואה אותה, היא הייתה למעלה, אז היו מהצדדים. בקומה השנייה, והיו חלונות כאלה צרים, אני זוכר תמיד הייתי רואה את אמא שלי שם, הייתי כל פעם רץ לאמא וחוזר לאבא, זה היה הבילוי שלי בזמן התפילה. אבא היה תמיד מביא מבית הכנסת, אוירך קראו לזה. זה לא היו אנשים מקומיים, הוא היה מביא תמיד איזה אורח ביום שישי לארוחת ערב החגיגית של יום שישי. שולחן היה עם נרות שבת כמובן, אני זוכר תמיד האמא לפני זה הייתה מברכת על הנרות. והיינו יושבים, הארוחה הייתה בהחלט מעל ומעבר, כי לא היה חסר לנו שום דבר בבית. היה לנו כל טוב. אבא שלי, הוא היה לוקח אותי כל הזמן לכל מקום, אם הוא הלך לשדות לבדוק איך התבואה גדלה, ואם הוא הלך ליער לראות מה מצב העצים, אם למפעל הלבנים, לאגם, לתחנת הקמח, הוא תמיד היה לוקח אותי, ואני בשמחה רצתי איתו. עם האמא היינו הרבה ילדים, אבל היו לנו יחסים מצוינים. אם הייתי לא בסדר, אם הייתה מאיימת, היא תספר לאבא, וזה נורא היה מפחיד אותי, למרות שאף פעם אבא לא הרביץ לי, אבל זה היה מאוד, הייתי תקף מבקש מאמא, אני אהיה בסדר, הכל, רק אל תספרי לאבא. אחותי הגדולה, בזמנו היא כבר לא כל כך הייתה בבית, היא למדה כבר בזלוטשוף, שם זה כבר היה גימנזיום. אבא דיבר שהיא תלמד רפואה, והיא תעלה לארץ ישראל. זה זכור לי. היחסים שלי עם תאומה לא היו כל כך... לא כל כך... שמה פייגה. לא היו כל כך טובים בגלל שהיינו יחד באותה כיתה. היא הייתה תלמידה טובה, יותר טובה ממני, וכל דבר היא הייתה ישר מספרת בבית לאמא שעשיתי את זה ועשיתי את זה, ואז הייתי מרביץ לה. לא היו לנו יחסים כך טובים. בכיתה א', זו הכיתה היחידה שאני הייתי תלמיד יותר טוב ממנה. כי אני זוכר שיצאנו מבית ספר ופגשתי את הדודה שלי. באתי בשמחה, אני אומר לה, אני דובז'ה ופייגי קיבלה דוסטטצ'נה. אז זה היה רק בכיתה א'. ומכיתה א' עד כיתה ד' היא הייתה תלמידה הרבה יותר טובה. ההורים נשארו, גרו בבית של הסבתא, וגם המפעל היה שם צמוד לבית הזה, והיא ניהלה בעצם היא ניהלה את הבית. מלבד סבתא היה עוד מישהו שעזר במשק הבית? היה לנו עוזרת אוקראינית. מה היה שמה? אולגה. אולגה טורצ'וף. האחיות היו תמיד מקניטים אותי בזה שהיו רבים איתי, שהיות ואני הייתי מתאומים, אז לאמא שלי כנראה לא היה מספיק חלב, והיא הניקה אותי, והם תמיד היו, כשהיו רוצים להרגיז אותי, אומרים, גויה הניקה אותך, גויה הניקה אותך. אני זוכר שהייתה תמונה גדולה מעל המיטה הזוגית של אמא ואבא, של קרן קיימת, שאיש שחורש באדמה. הבנתי שאבא כנראה היה תורם כסף לקרן קיימת. והייתה גם תמונה בכניסה לחדר של ההורים, תמונה גדולה של הרצל. התמונה הייתה תולדות חייו. היהודים התרכזו ברחוב הראשי. הם היו מסחר מתעסקים, היו להם את החנויות, סיטקית, מכולת, תבואה, חנות לאורות, בדים, מספרה, סנדלר. באיזה שפה בעיקר דיברו בבית? יידיש. מלמד הייתי הולך רק אחרי הבית ספר, אחרי הצהריים. זה היה בית ספר עממי מעורב. ילדים יהודים, ילדים אוקראינים, ילדים פולנים. ב-39 הסכם מולוטוב-ריבנטרופ נכנסו הרוסים אלינו עד 41. אנחנו ככה די פחדנו, כי ידענו שזה הקומוניזם ועכשיו ילימו לנו את הכל, ובאמת בסוף ילימו לנו.
אבל חלק גדול של היהודים קיבלו אותם בשמחה גדולה מאוד. והם גם היו לבביים מאוד, אני זוכר, הם באו ועם מפוחית פה ומפוחית וגם מושקה ורקדו ועשו שמח. זה היה, הם היו נחמדים מאוד. אבא שלי מאוד פחד שיגלו אותו לרוסיה, לסיביר, כי את כל העשירים הם הגלו לסיביר. והוא די שיחט שם את כל האנקוודט, את כל הקצונה הזו הגבוהה, וככה זה היה הרבה פעמים שהוא גם לא היה ישן בבית, כי הוא פחד שיבואו בלילה, כי אצל הרוסים הם היו מופיעים בלילה, לוקחים את כל המשפחה. בשנת 41 הופיעו אצלנו הגרמנים, אז באותו לילה האוקראינים כבר התחילו לזרוק רימונים בחלונות של היהודים. גם לבית שלכם? לבית שלנו לא, כי אנחנו לא היינו ברחוב הראשי וזה היה המזל שלנו, ואולי גם שהם התייחסו, זה האוקראינים המקומיים עשו את זה, ייתכן אולי גם היה להם יותר יחס לאבא שלי, לא מובן לי. הם כבר התחילו להוציא להורג, לקחו אותם ישר, הריצו אותם לכיוון בית הקברות, ושם הם ירו בהם, ואחר כך הודיעו לקהילה היהודית שיבואו לגבור אותם. אתה שמעת את היריות? כן, הייתי נוכח. ויותר מאוחר התחילו גם אקציות. הם היו פתאום מופיעים, רוב זה היו שוטרים אוקראינים, ופתאום היית שומע יריות וזה, ואת מי שהם היו תופסים, בייחוד הם תפסו את הצעירים, אנשים לעבודה, הזקנים רובם שהם מצאו אותם בתוך הבתים, הם ירו בהם, הרגו אותם בתוך הבתים. וככה זה היה חוזר לעתים קרובות מאוד. מתוך העיירה הקימו שם, זה היה מין יודנראט כזה קטן, בבית העם. היהודים חשבו אולי בזכות זה יהיה יותר שקט, היו אוספים כמה שיכלו, נשים מסרו טבעות זהב, שעוני זהב, כסף. אני חושב שגם אבא שלי היה בתוכם. בבית הספר ברגע שהגרמנים נכנסו, היהודים הפסיקו ללמוד. אני למדתי באופן פרטי. היו הרוב משתדלים להיות באזור הבית, כי היה די מסוכן להסתובב ברחוב. לא ידעת מתי פתאום תופיע אקציה. הם היו פתאום מופיעים, ואת מי שתופסים, אז היו פשוט מדללים את האוכלוסייה היהודית ככה. מה עשתה אמא שלך באותה תקופה? המשיכה בבית. ואבא עם העסקים עוד המשיך? ואבא כמעט ולא, כי הוא כבר לא היה יכול לצאת מהאזור וזה היה מחוץ לעיירה וזה, כמעט ולא. השינוי המשמעותי שתלו מודעות בעיירה שכל היהודים חייבים לעבור לגטו לזלוטשוף. אני חושב שזה היה בהתחלת 42. כל העיירות סביב האזור הזה, כולם היו צריכים להתרכז בתוך הגטו שהוא